vertellen. Ja. יש להם מישהו של 32. במקרה, אז אם עכשיו הוא... אם הוא בית האקר, אז האקר, מה זה גרוע? או שהוא פשוט לא מראה את האקים שלי. Don't trap. Walk. Don't make noise. יש מצב. יש! אוקיי, גו. יפה שם. זה אחלה... קחו את הבום, אני הולך מיין. אני זקתי לך את הבום. אני בא אחר. מי שעבור בית, מי שעבור בית, מי שעבור בית. רק שלא עושה דפיוס שוב שוי. Power, both coming behind us. איפה זה behind? אבל upper. זה לא ב-HP, diffusing. Go slower, A lower, but don't trap, don't make noise. אני חייב לצלם את זה, איזה יפה זה היה, אתה לא מבין.